היום שמענו על מנהל בית ספר בעיר תל אביב שפרסם פוסט תמיכה במחבלת עאהד תמימי. עכשיו צריך להבין מי זה אותו מנהל בית ספר. זה אותו מנהל בית ספר שכבר הזמין כמובן לבית הספר את שוברים שתיקה להרצות בפני תלמידים, אסר על השמעת ההמנון בטקס לזכר יצחק רבין, סירב להתקין מזוזות בכיתות הלימוד, הוא כבר זומן לשימוע גם בפני משרד החינוך, אחרי שבמאמר בעיתון הארץ, או שמה יש לומר אל ארץ, קרא לתמוך במפלגת שמאל בבחירות. בפוסט התמיכה במחבלת הוא כתב שמגיעה לכולנו סתירה. אם כן, ברוח ההלקאה העצמית של אותו מנהל, אני מזמין אותו ליישם את ההמלצה שלו על עצמו, גם בעבור האמירה האחרונה שלו וגם בעבור כל אלה שהוא אמר עוד קודם. אסור שהאיש הזה ימשיך לעסוק בחינוך, לעמוד מול תלמידים ולהוביל אותם. אני קורא לשר החינוך נפתלי בנט לפטר את מנהל בית הספר הזה לאלתר ולעשות את זאת כדי שלא ניתקל שוב בעוד מקרים דומים בעתיד. תודה.